אז מה קורה חברים? כאן לסיבנו בעוד סרטון חדש ומחודש. אז אנחנו הולכים לשחק בטבח ביד אחד. אני לא יודע מה זה המשחק, אני לא יודע מה זה המשחק הזה. אף פעם לא ראיתי אותו, אף פעם לא שחקתי בו, אז בואו לא יודע מה זה המשחק הזה, בואו נשחק. מה זה? אייסקרים, ובעברית זה גלידה. אל תחשוב על גלידה. אז אנחנו נסטארט גיים וניכנס למשחק. כדי שזה לא יהיה עכשיו משחק הרבה זמן, כי אתם יודעים, אני לא חורש היום. טוב, תבואו אדוני, בבקשה תבואו. למה אתה עומד פה כאילו מישהו מחכה לך בתור? טוב, מה אתה רוצה? מה זה? אוקיי, איך אני מוזג? אני רוצה, אוקיי, עכשיו, ואיך אני עכשיו לומד בגלידה? אותו דבר? כן, אותו דבר. עכשיו אנחנו לוקחים וניל. אני מפחד שזה ייפול. כך אדוני. כך. יופי, עכשיו מה אתה רוצה? אוקיי, הוא רוצה מילה שוקולד מריר נראה לי. נראה לי זה מריר, כן. כך. אוקיי. מה אתה רוצה? הוא רוצה, מה זה? לא יודע. פשוט אני לא כזה יודע אנגלית. ואוקיי, עכשיו אנחנו ניתן לך את הגלידה. קח את הגלידה. עכשיו מה אתה רוצה? נו, דבר, נו, אני צריך, אני מחכה, דבר אמרתי! טוב, לא רוצה, טוב, זהו, אתה נהנה בזה? כך. טעים, יופי, תתן לנו 5 כוכבים. מקווה. טוב, אתה... כן, אוקיי, מה אתה רוצה עוד? משהו שלא יהיה? אוקיי. כך. יופי. עכשיו אתה, מה אתה רוצה? משהו יש עוד עידה. אוקיי. טוב. אוקיי, גם את זה. אוקיי, תהנה. כך. מה אתה רוצה? אוקיי, מביא לך משהו ושוקולד. הם כולם רוצים שוקולד, הם לא מבינים שזה פשוט הגלידה הכי טעימה בעולם. שוקולד. כך. הם רוצים וניל. אני שונא וניל. הופה. כך. אוקיי. קח את זה. נו. אוקיי. זה נאמר שום דבר, אבל בסדר. כך. תודה רבה. יופי שתפסת, יא גביה. מה אתה רוצה עוד? אתה רוצה סטרוברי, שזה תותים. אחים שלנו תותים. מה אתה רוצה? אתה רוצה סוכריה. נראה לי זה סוכריות, אני לא יודע מה זה. אז פשוט תביא לו את זה, כי אני קוראים לזה סוכריה. טוב. אוקיי. נו, כך, אוקיי. כך. בואו נזמין. זה, הנה, order food. אני רוצה גביע. 1. וכי פשוט אין לי איך להביא להם אוכל. יש בפח, אולי יש בכיסים. יש לך בכיסים אייסקרים, משהו? יש לכם בכיסים משהו? אין לכם. סבבה. מה אני יכול לעשות? מה אני עושה? טוב. מה זה מוזר? ושמעתי פה ציף. אז הופה, הזמנה שלי, יאללה ביי. הוא נוסע לא חוקי, ב-GTA חושב. אבל לא נורא. אוקיי. ואם אתם יודעים, יש לי את הפרופיל של GTA אונליין, אז אני הולך לעשות הרבה סרטונים של GTA אונליין עם הדו שלי שודים, אז כאילו אני הולך לעשות הרבה שודים, כי אני והדו שלי שודים עושים שודים ברמה קיצונית, ונלמד אתכם גם איך עושים שודים כאילו. שתבינו יותר ויותר איך לעשות שודים ב-GTA אונליין, ושתדעו שזה, כאילו, איך זה כיף ואיך מרגישים שודים, כי האנשים מתחילים
שלא יודעים איך לעשות שודים, אז הם צריכים עזרה. אז אני יכול לעזור לכם, אני והדוד שלי, אנחנו, כאילו, ואני יכול לעשות לכם לא יודעים. אז אני פשוט מכור GT אונליין, אז תעיפו אותי. ויש לי גם שרת דיסקורד שהולך להיות כאן בשעת בתיאור. אני אעשה פה לפעמים, דברים, אתה יודע, בשרת, ששחקי צופים, ועם חבר, עם הדוד שלי, ועושים טיפה, וכאילו, אתם עושים איתי שודים, ונעשה שודים ביחד, את השודים שלכם, את השודים שלי, ונשחק, לכיף, וזהו כאילו. וגם אני הולך לעשות הגרלות מי עושה איתי 24 שעות שודים, שזה הרבה אנשים, אולי שחושבים על GT אונליין, אז הם יכולים לשחק איתי 24 שעות, אז כן. אתם יכולים להיות אתם, אז רק תגידו. אני מאוד שחקן טוב, אני לבל 100 ומשהו. אם אתם צריכים עזרה, שחקנים חדשים ב-GT אונליין, אני יכול לעזור לכם. אני רק אומר, זה לא עכשיו זה משהו, אני פשוט אני לא משוויץ. פשוט אומר, סיימנו. כמה כוכבים? 5 כוכבים על המשחק הראשון שלי. אוקיי? זה מרשים אותי. זה מרשים. אז אוקיי, יש לי פה מתנה. בוא נראה את המתנה מיצא. מה זה? נעליים של נקניקייה. אוקיי. איפה זה? בוא נראה. הנה. יום. ניקח את זה, קיקי. זה האוטפיט שלי. כן חברים, נראה לי שסיימנו להיום. תודה רבה שצפיתם. ואם הגעתם לפה, שימו לייק וסאב. ונראה אתכם חברים בסרטון הבא.